שלום, שלום לך. שלום. אוהבים אותך הרבה פה, אי אפשר להגיד שלא. אני מודה לך מאוד שהגעת, אני יודע שאתה לא אוהב להתראיין, בדרך כלל. שמתי לב שאחרי הרעיון הקודם בינינו הפסקת להתראיין, אתה מפחד שלא תוכל לשחזר את ההישג של מה שאנחנו עשינו. אני מתנצל בפני כל המראיינים שהוא סרב להם. הוא מגיע רק לפה ולשיר בכוכב נולד, מפעם לפעם. האמת שאתה יודע, יש רעיונות שעושים גם ברדיו, רדיו אין לי בעיה. רדיו אין לי בעיה, ואפילו ברדיו קוראים לי דברים מאוד מוזרים, כי אתה מתראיין ואתה לא נמצא פיזית שם. כן. לפני שבועיים, שלושה, הסינגל הראשון היה מקום ראשון ברשת ג' אהבתי איך הוא הבריע את זה, זה היה. השחלת, לא, יפה, אז התראיינת על זה. התראיינתי, היה לנו כזה ראיון ברכה, ובאתי לצאת להופעה. כן. ועכשיו, לפני שאתה עולה לראיון, יש המתנה, אתה שומע את השלושה שירים שיש לפני הראיון, כדי שלא תברח או לא תהיה זמין. ותוך כדי שאני מחכה לראיון, אני יוצא מהבית בדרך להופעה וסוגר את הדלת והמפתחות בתוך הבית. עכשיו, אין לי בעיה שיפרצו לי את הבית, אין בו יותר מדי דברים לקחת, יש לי פשוט בעיה שלא ייקחו לי את המפתחות של האופנוע, כי בלי האופנוע שלי אני לא קיים. אז כי קודם מאחורי הקלעים הוא יושב עם האייפון ואני אומר לו... לא, האייפון באופנוע. גם בלי האייפון אני לא קיים, כן. האייפון באופנוע זה בערך החיים שלי, אלה שני הדברים שמשרתים אותי בצורה הכי טובה שיש. ואיך שהתחיל הרעיון, אני פשוט מצאתי את עצמי תלוי, אני גר בקומה הראשונה, תלוי על המרפסת כביסה שלי, חצי גוף למעלה, חצי גוף למטה, שיש לי אסבסט מעל הראש, כך שאם אני לא... אפול ועמות, אז אני אמות מסרטן. כן, אבל... בסדר, זה או זה או האייפון, אחד מהשניים, כאילו. וזהו, ונתליתי פשוט במהלך הרעיון, ותוך כדי שאני מתראה, אני פשוט פורץ לבית של עצמי מ... וואו! וואו! עדיף שתחזיק איזה טלפון של פורץ או אינסטלנטור או שיפוצניק, למרות שבו... לא, לא היה לי זמן, ואני הפורץ הכי טוב שיש. עד עכשיו למדנו עליך, כאילו, אתה גר בקומה הראשונה, איפה המפתחות של האופנוע מוחבאים בדירה? לא, זו דירה בלתי נפרצת. אי אפשר לפרוץ אותה בשום צורה, כך שמי שיש לו רעיון. אתה יודע מה, אז גם אל תגיד מה הכתובת. נראה לי שככה תהיה... איזה מזל שזה בחולון, רחוק מהאופנוע. אני רואה פה פורמט לתוכנית ריאליטי חדשה, מי פורץ לדירה של הראל סקאט. כן? כן. הפרסים מובטחים. לא, לא, זה אחלה תוכנית, עכשיו רק צריך למצוא ערוץ לעשות את זה. לגמרי. זה הרי ערוץ 10, הם לוקחים... בוא נעשה את זה בעיתון, עוד לא עשו ריאליטי בעיתון. כן, עכשיו נתת להם רעיון לחרות, יופי. יופי, נשמע שקוראים לך דברים ותקלות כאילו על ימין ועל שמאל. קוראים לי דברים מסריחים, הזמנתי... מסריחים, לא פחות. הזמנתי אינסטלטור אליי הביתה לפני חודשיים, כי הניאגרה פשוט נזלה. ואני מאלה שעוקבים אחרי הכנרת, לראות אם היא התמלה או לא, אחרי הקו האדום, קו וזה. כן, אתה עוקב, באיזה תדירות אתה עוקב אחרי הכנרת? בוא נפתח את זה. תדירות שעתית כל שעה. מרים טלפון, זה חבר מצוין. והיה איזה מישהו שהסכים לבוא ב-10 בלילה, היה מאוד מאוד נחמד, סידר לי את הניאגרה בבית, קדח שם כל מיני דברים, הייתי, אמרתי, יופי, הוא החליף לי את כל מערכת הביוב של הבניין, עכשיו יהיה פה ממש ריח טוב. והייתי מאוד מאוד מאושר, עד שנכנסתי לשירותים עם הים אחרי, והאסלה פשוט נפלה עליי. וזאת שאלה עכשיו, האסלה נפלה עליך. העניין הוא שאני גם לא מוצא את הטלפון שלו, אני לא יודע מי זה הבן אדם הזה. ואני דווקא לא אזמין אינסטלטור אחר, אני חושב שהוא יבוא ויסדר את זה עכשיו. תגיד, שהאסלה נפלה עליך, בישיבה או בעמידה זה היה? זה היה נוח, אני אגיד לך למה. כי כשגם כשאתה עומד ועושה את מה שאתה עושה, כשזה נופל עליך, זה עובר בדרך. אני כואב לי רק מלדמיין את מה שאתה אמרת. איזה מזל שבאנו לדבר על מוזיקה. בוא, לא, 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 לא. הוא צודק, בוא נדבר על מוזיקה, בוא נדבר על פשלות בהופעות מוזיקליות. בוא, כי זה נשמע מעניין. זה נשמע מעניין. בהופעות קוראים לך דברים כאלה או שזה נגמר בבית הפרטי? האמת שבשנים האחרונות פשלות כמעט לא קרו לי, חוץ מפשלה אחת שהייתה מבחינתי משהו ש... כל פעם שאני עולה לבמה זה עובר לי בראש וזה מכניס לי למין סטרס כזה. היה לנו טקס מלגות בבית צבי, אני הייתי סטודנט למשחק, והזמין אותי לשיר בשנה השנייה, אתה יודע, כשאתה סטודנט למשחק, זה כל החיים שלך. והזמין אותי לשיר בערב מלגות של קלאצ'קין, וזה היה אולם של חצי גורן כזה, המון המון אנשים, ובצד ישבה יונה אליאן. ואני שרתי את השיר, האמיני יום יבוא, טוב, מכיר את השיר, כן. ואז קיבלתי בלק.
ואלה היו המילים. ואלה היו המילים. איזה יופי. עכשיו, אני עמדתי על הבמה כמה שניות, בלק היסטרי, ולא ידעתי מה לעשות, וזה הרגיש לי כאילו אני שעה על הבמה, ובאמת רציתי למות באותו רגע, ואז חייכתי והיו מחיאות כפיים, ואז חזרו לי המילים. ואז עוד פעם היה לי בלק. ואז, מאז, אני כל הופעה, אני עובר על המילים בהיסטריה, כי זה משהו שאתה... בוא נגיד, זה הסיוט הכי גדול שיכול לקרות. לא. זה יכול לקרות גם בהופעה צבאית, בלהקה צבאית מול הרמטכ"ל, ואז זה מחבוש. נכון. ואז זה מחבוש. תשמע, אם הרמטכ"ל לא קבל את הזמרת שלנו בלהקה, עלינו, היה זה טקס סיום המקשרר, קצין... קשרר, קצין קשר ראשי. הוא עזב ועלתה זמרת מהלהקה שלנו לשיר את התקווה במילים אחרות לגמרי. כל הקצינים עומדים ומצדיעים ושרים איזשהו שיר סלאבי או משהו כזה. ואם לא קבלו אותה והיא נשארה בלהקה, אז הכל בסדר גם בצבא. הרמטכ"ל, אגב, הוא לא קובל חיילים, הוא מדיח חיילים. זאת אומרת, מדרגה מסוימת אתה כבר לא קובל, אתה יכול לראות בהם פחות או יותר. זה הכל. עושים את זה? לא אצלנו, לא בצה"ל. אבל בצבא הסלאבי עושים את זה הרבה, אני יודע. גם באיראן שמעתי על כמה תקריות. באיראן יש להם כמה תקריות. זה נכון. יאללה, בוא נדבר על האלבום שלך. כן. מתי יוצא כבר? האלבום יצא בעוד חודש. אה. ו... יש לו שני סינגלים, נכון? יצא סינגל אחד, עכשיו ממש בשבועיים אנחנו יצא עוד סינגל. האלבום יהיה שבועיים לפני באורנג', הוא יהיה לו הורדה באינטרנט, ואז הוא יצא לחנויות. איזה יופי. כן. מורידים אותו באייפון, ואחר כך הוא ירד. דווקא באייפון אי אפשר להוריד אותו. איזה בסה. אתה לא תוכל לשמוע? כי זה לא תומך. אני את עצמי לא רוצה לשמוע. כמה כתבת? כמה הלחנת? אתה שותף בדרך כלל? כן. כתבתי שלושה שירים באלבום, והיו לי שיתופי פעולה עם זמרים ויוצרים שלא יצא לי לעבוד, וזה לא מובן מאליו שאני אעבוד איתם כמו יאלי סובול, שילה פרבר, שהם כביכול מז'אנר אחר. ונולדו משם שירים מאוד מאוד יפים. בהצלחה ענקית, עוד מעט תשאיר לנו שיר מתוך האלבום החדש. בטח. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, עינת שרוף אחריה, ושיר חדש, שלך. בהצלחה גדולה רבה לך. תודה רבה. הפסקה קצרה, כבר חוזרים.